וידאו הקלטה, משתף את המסך, וברשותכם כמובן כן נתחיל. מספרתי את זה כשבע, עוד לא שמרתי, אז אני לא יודע אם זה אכן אלו פני הדברים או שזה אחד אחר. זה שבע היום? שבע. אוקיי. מספר מזל. עוד כמה יש בכלל? כמה עוד מה שנקרא? למה מלכתחילה? למה מלכתחילה? אתם יודעים, בדיוק. טוב, אז יש לי פה תרגול שארי שלח, שאמר לי תעשה אחי. כתב באנגלית, זה פנסי כזה. טוב, בואו נסכים מה דיברנו פעם קודמת, מכפלה פנימית. נעשה תרגיל שניים על זה, ואז נדבר על המושג של אורתוגונלי, מרחב ניצב, כמה שנספיק נספיק, כרגלנו, שוב דברים יותר מוכוונים, מבחנים. אז מה זה מכפלה פנימית? אמרנו פנימית, יש לנו איזושהי פונקציה. לוקחת שני וקטורים, מחזירה סקלר, כאשר האדון V הוא מרחב וקטורי מעל השדה F. אנשי הזום לא שומעים, לא רואים, משהו, מישהו, לא עושים את הבדיקה של איך שומעים אותם, נכון? אז טום, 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 טום. בכלל אין לי את ה... יש, it is what it is. שמקיימת שלוש תכונות. א', יש לנו מושג של ליניאריות ברכיב הראשון. אני רושם דברים בקצרה, אתם כמובן ילדים גדולים, יודעים את זה יותר טוב ממני. הסוגריים, אני עושה אותם כאלה, אז פער מדי. בואו נעשה אותם דקים ועדינים. יש רק כבר לרשום נקודה, כל אחד אפשר רגיל לרשום, בסדר? אז AU ועוד V, AU, הוא מכפיל את זה ב-W, ואני מקבל A כפול UW. ועוד VW. שוב, ראשון זה פעם קודמת, כן? אפילו בתרגול, זה מבחינתי תזכורת, תקבל תזכורת. יש לנו מה שנקרא הרמיטיות. אם אתם מחליפים את הסדר, אז אתם עושים פה צמוד. U, V, זה בואו נעשה, נגרום לו לשירה לו את זה. כן, נראה אם הוא ייתן לי ככה. נעשה הפוך, נו, זהו. אוברליין. V ו-U, ומעל R זה סימטריות, כמו שגם הזכרנו פעם קודמת. מי נשאר לנו? התכונה של האי-שביעיות שמחולקת לשניים. דבר ראשון, קחו וקטור, תכפילו בעצמו, זה תמיד גדול שווה 0, אמרנו גם בסוף השיעור הקודם, יש כאן עוד משהו סמוי, או לפחות לא גלוי מאוד. זה אומר שאם מכפילים וקטור בעצמו זה תמיד מספר ממשי, זה היה מרוכב, לא הייתי יכול להשוות את זה לאפס. ודבר שני, מתי זה שווה לאפס? אם ורק אם, זה תכלס גם שני כיוונים, וקטור שווה אפס. מרשים, כל הכבוד, ראינו. אוקיי, עכשיו בואו נעשה תרגיל, אולי אני אפתח אותו, התרגיל באנגלית, אז אם אני אצלם אותו, כל מגידו, אלעד, מה זה ליניאר? אני אשאר שם אותו בעצמי, בסדר? בניגוד למנהגנו, התרגילים שארי שלח. אז תרגיל, יהי וי מרחב מכפלה פנימית, כלומר כבר מוגדרת עליו איזושהי פונקציה, שתראו את הפה, התחלנו, שהיא מכפלה פנימית, ומוגדרת עליו עוד איזושהי העתקה ליניארית. T מ-V ל-V. או נגדיר מכפלה פנימית חדשה שנסמן אותה עם איזה סוגריים של, עם T ליד הסוגריים, בסדר? באופן הבא, מהי המכפלה החדשה T, חבר רבי T, בין שני וקטורים? זה המכפלה המקורית, זאת שאנחנו יודעים שבשאלה הנתונה זה קיימת, הכל שירו ורוב הקיים. בין התמונות של הוקטורים. בואו, מה אנחנו רוצים לעשות בתרגיל? מה התרגיל? או הוכיחו שזו אכן מכפלה פנימית, המכפלה הפנימית החדשה, ולא סתם פונקציה. אם ורק אם הגברת T חד חד ערכית. לא, לא יודע, יש לי איזושהי מכפלה שמוגדרת בתרגיל, אין לי מושג מה המרחב ומה המכפלה שמוגדרת לה, אבל אני יודע שיש כזו. באמצעות המכפלה הקיימת אני מגדיר חדשה. מה החדשה? מה המכפלה החדשה בין שני וקטורים? המכפלה הקיימת בין תמונותיהם. צריך להראות שזה באמת יוצא מכפלה פנימית, אם ורק אם ההעתקה היא חד-חד ערכית. רשום פה אם ורק אם,
לא יודע אם בא לי לעשות שני כיוונים. בסדר. נעשה יאללה. איזה כיוון אתם מעדיפים קודם? מה זה אומר? תגיד לי במילים. סטארבורד, כמו שאומרים. אם היא חד-חד ערכית, אז היא מכפלה פנימית? אוקיי. אז בכיוון הראשון, נניח ש-T חד-חד ערכית, ונוכיח שהמכפלה החדשה היא אכן מכפלה פנימית. כלומר, צריך להראות שהיא מקיימת את התכונות, ליניאריות, שמיניאריות וכל אלה. אז לשם כך, נראה שהיא וואלה באמת, או אכן שזה וואלה באמת אבל יפה, מקיימת את התכונות הדרושות. אינטואיטיבית, מה צריך? סקלרים יצאו החוצה? גם התקה ליניארית עושה את זה, נכון? אז אמור להיות בסדר, אבל בואו נרשום את הדברים, נראה שהם מסתדרים. אז בואו נמספר את זה כמו שמספרנו מקודם. אז אחד, כמו שאומרת זה יפה, אבל לא חייבים. יהיו, כאילו, ליניאריות ברכיב הראשון. יהיו U ו-V במרחב, ואיזשהו סקלר A בשדה. צריך להראות ש... אם המכפלה החדשה T חבר אמיתי, השוויון הזה גם מתרחש. נשים את ה-T הזה באינדקס. כרגלנו בו חד שוויון, אפשר להגיע מצד אחד על הצד השני, אפשר משני הצדדים להגיע לעמק שווה, כל אחד שיעשה מה שנראה לו נכון. בואו נעשה בשורה אחת, א' כי נראה לי זה יחסוך מקום, ב' כי זה יותר אלגנט. מה, איך מוגדרת המכפלה החדשה? זה עדיין רשום פה באמצע. זה המכפלה הישנה, זו שברחה לי, אבל התמונות של הוקטורים, ולא הוקטורים המקוריים. פה הוקטורים זה לא U ו-V, אלא A, U, V ועוד W. אבל שוב, העתקה העתקה ליניארית, סקלר, חיבור, יכולים להוציא החוצה. לא התרגיל הכי קשה בינתיים שפתרנו עד עכשיו, אז תראו שאני לא משקר כשאני מוציא דברים החוצה, יש לי פה A, T, U פלאס T, V. עכשיו המכפלה הישנה כבר נתון מראש, בא ככה, בא מובנה שהיא מכפלה פנימית, שהיא מקיימת את התכונות שלה, ולכן כיוון שזו מכפלה פנימית אני יכול להשתמש בליניאריות שלה. מה אומרת הליניאריות שלה? אחרי זה אולי נרשום בעברית למטה מה הנימוקים שעשינו, רק כדי שיהיה יותר נהיר. A, והחיבור הזה יכולים לצאת החוצה, כלומר, אני יכול לרשום את E בהגבה, את A פה בחוץ, ופה עם T של V. זה לא נכנס בשורה אחת כי הפרד גדול, אבל המלאכה מרובה, אני יודע שזה באמת... אם יש לי בתוך המכפלה את תמונות הוקטורים T של ו-T של, אני יודע שזו המכפלה החדשה, מכפלה T חבר אמיתי. עכשיו מבחינת הנימוקים אני קורא משמאל לימין, המעבר הראשון נובע מהגדרת המכפלה החדשה, המעבר השני מכך ש-T העתקה ליניארית, ולכן אפשר סקלר וחיבור להוציא החוצה, המעבר השלישי נובע מכך שהמכפלה המקורית היא אכן מכפלה פנימית, זה נתון בשאלה. ולבסוף, מעבר האחרון, שוב ההגדרה של המכפלה החדשה. בואו נשאום פה איזה כנדרש או משהו כזה. כנדרש, כנדרש, פסיק נקודה. פה חפרתי את שתי התכונות, התכונות הבאות אולי נעשה יותר בקצרה, יש לנו גם תרגילים אחרים לעשות היום. מדי פעם צריך להיות, צריך לדייק. כן, מעתה ואילך, בסדר? זה יסוד בכוער, אבל נתגבר. שאלות נוספות, חברים. שוב בזום. אוקיי. אז תכונה שלייה, ההרמיטיות. פשוט להחליף את הסדר, נכון? צריך להראות ש... המכפלה של UV לפי החדש T, זה אני עושה אוברליין,
VU עם איזה צמוד מעליו ככה. אבל פה זה ממש המכפלה המקורית, נכון? אז שנייה נשום את זה בקצרה. זה המכפלה בין התמונות של הוקטורים. ומכיוון שזו במידה שהיא מכפלה, אני יכול להחליף בה את הסדר. ואם נחליף את הסדר, אני אקבל באמת את הדבר שקיבלתי פה. פה, ברשותכם, על הנימוקים בעברית אנחנו נוותר כבר. חבל לחפור בתרגיל אחד כל השיעור. והתכונה הנוספת של האי-שליליות, שימו לב באיזה נתון עוד לא השתמשתי. נכון? זה משהו מסריח. מן הסתם זה יבוא פה. כמו שמעתי לכם גם ביום שני שעבר עקב רצח, בדרך כלל זו התכונה הבעייתית. רוצים לראות שמשהו מכפלה פנימית? אני לא אומר תמיד, כל מקרה לגופו, בעייתי זה גם לא מוגדר מתמטי היטב, אבל בדרך כלל זו התכונה שיותר קשה להראות, תכונה של האי שליליות, ויש פה שוב שני דברים, לא לפספס את זה, בדרך כלל הרבה פעמים מפספסים את זה או את זה, או פה עושים רק כיוון אחד, צריך לרשום את כל הדברים כמו שצריך. אז צריך להראות, אני שוב רושם יותר בקצרה, שהמכפלה הפנימית של U עם U, המכפלה החדשה T, זה אמת גדול שווה 0. בואו נשמע את זה בשורה אחת, נראה לי ייכנס לי. מה זה U עם U? זה המכפלה המקורית, T עם עצמו. מה זה שונה, זה וקטור שרשום חזי פסיק חזי, כל עוד זה וקטור עם עצמו, אנחנו יודעים שזה גדול שווה 0, שוב, כי המכפלה המקורית, אנחנו כבר יודעים שהיא מכפלה פנימית. דבר שני, צריך להראות שהמכפלה של וקטור עם עצמו היא 0, אם ורק אם הוקטור הוא 0, ויש פה שוב שני צדדים. מצד אחד, אם הוקטור הוא 0, אז המכפלה שלו עם עצמו, זה המכפלה של מכפלה t, כן, מערכי פה, t חדר אמיתי. אם הוקטור הוא 0, המכפלה שלו עם עצמו מה זה? מכפלה של התמונה שלו עם עצמה. למה זה לא רושם? אוקיי, הלך לישון קצת. לא, רגע, משהו פה מוזר. תעייף המחשב באמצע. וקטור עכשיו U זה 0, נכון? אז אנחנו יודעים לרשום שזה 0, נעשה את זה עוד שלב. T של 0 פסיק T של 0. והעתקה ליניארית, לאן שולחת את 0? עם כל הכבוד, יו, הייתם יפה ביחד. הריג. מכפלה של 0 עם עצמו? גם אם מתחילים להם, הם לא מקבלים את זה. כי מפקד צבא ההגנה לישראל במי. פעם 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 פעם. מצד שני, אנחנו יודעים שהמכפלה היא 0. וזה לפי ההגדרה גורם לכך שהמכפלה הרגילה של T עם עצמו תהיה 0, וזה לפי ההגדרה של תכונת האי שלי, סליחה, של מכפלה פנימית. מה אומר על הוקטור TU אם זה שווה 0? שזה באמת 0. ועכשיו למה הוקטור U שווה 0? הדוגמה בקצפת בדיוק. מכיוון ש-T חד חד ערכית, פירוש הדבר שבאמת U זה 0. אנחנו יודעים שבאופן כללי זה שהתמונה היא 0 לא אומר כלום על וקטור המקור, אבל כשההעתקה היא 1 חד ערכית, הגרעין שלה הוא 0, כל אחד מהנימוקים שהוא רוצה לנמק לעצמו בראש, שוב, אחרי שנימקנו יפה את ליניאריות, פה טיפה מיהרנו, באמת אפשר להסיק שהוקטור עצמו הוא 0. שימו לב, כל זה כיוון אחד. יש גם את הכיוון השני. לדעת שזו מכפלה פנימית, ולהסיק שההעתקה היא 0. לפני כן יש עוד מהכיתה על הכיוון שעשינו פה. יש למישהו מהזום שאלות? אתה הוכחת גם שזה גדול שווה ל-0? זה, א'. סבור. אין עודר? אוקיי, עכשיו שימו לב בכיוון השני. נניח שהדבר הזה זה מכפלה פנימית, U, V עם T חבר אמיתי, מה מכפלה פנימית?
ונוכיח ש-T חד חד ערכי. תכלס, כמו שכבר הבנו, מה מספיק להראות, אם כבר ראינו את זה בתמונה הקודמת, מספיק להראות שאם התמונה היא 0, אז הוקטור חייב להיות 0, נכון? כפי שכבר הזכרנו בתכונה האחרונה, וראינו בקורס הקודם, אם לא, אז תקנו אותי כי לא הייתם ביחד, אבל אני מניח שמה היה? גם זה נכון? תכונה האחרונה, מספיק להראות שאם התמונה היא 0, אז הוקטור הוא 0. וזה מגדיר בעצם אחת חד ערכיות של העתקה ליניארית, כי אז הגרעין חייב להיות 0. אז אני יודע שזו מכפלה פנימית, יודע כבר שזה מקיים לצורך העניין תכונה של אי שליליות. בואו נראה שבאמת הוקטור U בעצמו חייב להיות 0. אז על איזה מכפלה פנימית נסתכל של איזה וקטור עם עצמו? עושה את זה טיפה יותר מוכוון מטרה. יהי וקטור U כך ש-T של U זה 0, צריך להראות שהוקטור עצמו הוא 0. בסדר? על איזה מכפלה פנימית נסתכל של איזה וקטור עם איזה וקטור? לפי ההגדרה של המכפלה, נקבל שהמכפלה של הוקטור עם עצמו ב-T חבר אמיתי שווה ל-TU עם TU. טוב, TU זה 0. קיבלנו שזה 0, ועכשיו בכיוון הזה של התרגיל אנחנו יודעים שהמכפלה T זו מכפלה פנימית. אז כעת אנחנו יודעים שהמכפלה T היא מכפלה פנימית, ולכן אם המכפלה הפנימית של וקטור עם עצמו היא 0, יכולים להסיק שגם הוקטור עצמו הוא 0. ולכן, מכך שהמכפלה של U עם עצמו היא 0, נוכל להסיק ש-U שווה 0, כמו שרצינו. סהק, זה נותן לנו את כל הפתרון המלא משני הכיוונים. בואו נעשה גם מה התרגיל הבא. פה תרגיל מעניין ועוד אחד, יש פה הרבה דברים לעשות, בוא נראה כמה נעשה בפועל. יש פה תרגילים מעניינים, אין ספק. בסוף גם זה משהו עם סיגמה, סיגמה זה מפחיד, נכון? אני אומר לי סיגמה, בוא נעשה עם סיגמה משהו. טוב, שאלות על מה שעשינו כל מהכיתה, מהזום? כן. הנחתי ש-T הוא שווה 0, נכון? וראיתי שאם זה קורה, אז בהכרח הוקטור עצמו הוא 0. לא, אז יהיה, זה משהו כללי, נכון? כל וקטור U שהתמונה שלו היא 0, חייב להיות 0. אפס הולך ל-0. חד חד ערכית, אם כל וקטור שהולך, שהתמונה שלו היא 0, הוא 0 בעצמו. זה ההגדרה תכלס, אחרי שמודדים על גרעין של העתקה מהקורס הקודם, מה שרשום עכשיו בתכלת, זה מה שנותן לי חד חד ערכיות. אז שוב, הראיתי פה תעלה של גרירה. אם התמונה היא 0 לכל וקטור, אז הוא חייב להיות 0. אם TU זה 0, כל וקטור זה יהיה, כן? לא יהיו ספציפי. אז הוקטור חייב להיות 0. עוד שאלות, חברים? שוב מהזום? חוסן נחש. אוקיי, תראו תרגיל. יהי V מרחב מכפלה פנימית ויהיו, זה מסך של ארי, סתם וקטורים, לא משהו רציני מדי. איזה אות אתם אוהבים? A, לא, אות רעה. צורות לאינדקס. אלפא, יותר גרוע אחי. וקטורים כלשהם הוכיחו או הפריחו
אם אנחנו מחברים את כל המכפלות האפשריות שלהם, כלומר רצים שתי סיגמות, יא בללי, גם על i וגם על j, כל המכפלות האפשריות מחברים אותם אחד עם השני, אז היא שלילית. זה ניסוח ש... לא, זה לא אותו וקטור. V1 עם V2, V1 עם V3, V1 עם V1, V3 עם V5, כל המכפלות, הסכום של כל המכפלות של כל הוקטורים האפשריים פה, האם הוא תמיד אי שלילי, בסדר? בואו נשמע את זה שנייה בעברית, צבע אחר, תמיד תמיד תמיד, תראו את זה בעברית, או אנגלית, או ערבית, או רוסית, או whatever, שפה שאתם מדברים, איזה שפה אתם מדברים? איזה צבע אתם רוצים? אה? סגול? אדום לא, אדום זה... מסתנוור אחר כך בלבן. זה לא עשה לי סגול. וואט? כלומר, הסכום של כל המכפלות, סתמו. המכפלות האפשריות. טל, אתה רוצה לריב אינטרנטית, אחי? אתה רוצה סייבר בולינג, אחי? נמחקת, נמחקת הקשקושים האלה. כל המכפלות האפשריות, הוא תמיד איש שלילי. טוב, שנייה, אני אעשה את זה בעצמי. פיין, I'll do it myself. הוא מחק כבר, יופי, בסדר, ילד טוב. אני לא יודע, טל זה שם של היום יוסי הבן, יוסי הבת. מה אומרים, נכון או לא נכון? מה נעשה? אפקטים, למידה חכמה. יאללה, אוכל הפרחה, חברים. אנשי המסיבה בבית. אני לא רואה מי עונה מה, אתה יכול לענות סתם. האם הטענה נכונה או לא? שימו לב, זה לכל. כל קבוצה, בלי קשר גם לממד, אולי ב-V ממד 10 ויש לי 5 או 20 וקטורים, לא שונה. כל קבוצה של וקטורים, אם אני לוקח ועושה את כל המכפלות שלהם ביחד, מחבר, האם זה תמיד אי שלילי? טוב, בוא ניתן להם עוד כמה שניות. וואלה, רק עוד אחד לא ענה. חוץ מכמעט כולם ענו איזה סקר יפה. טעות דגימה קטנה מאוד. טוב, בואו נפסיק. נשתף גם את אנשי הזום במה שהם ענו בעצמם. אנשי הכיתה גם רואים את זה תוך כדי שאתם עונים. יפה מאוד, סטופ שרינג. אנשי הכיתה, אוכל או הפרחה? מה? הפרחה, אז נו דומה נגדית, קדימה. איך? לא. לא מסתדר. סכום יוצא מנות רואה 4. הוא עושה את כל המכפלות האפשריות. או משהו כזה. או לפחות גדול שווה. גדול שווה 0. כן. לא מסתדר. טוב, יש לנו הוכחה אחרת? תשובה היא לא, כי זו הוכחה. שימו לב. בסדר? אם אני מחבר את כל המכפלות האפשריות, בעצם, אלו שני וקטורים הכפלתי זה בזה. הבאתם מה אני שואל? יצא לי בשורה התחתונה סכום של כל הסכומים האפשריים. בסדר? ושוב, כרגלם של תרגילים מתמטיים לא מספיק לרשום לעצמנו נדיד דוגמה ש-n שווה 2, כמו שגם אמר פה, ניסה להפריך. תשמעו 4 וקטורים, ו-1 ו-2 ו-1 ו-1 וכן הלאה. למה תכלס הסכום הזה שווה? בסדר? אז בואו נשים לב. את הסכום שלנו אפשר לקבל באופן הבא. מה יקרה אם אני ארשום במכפלה את הסכום של הוקטורים עם עצמו? אתם רוצים אפשר לעשות את זה בלי סיגמה. אם עלי סיגמה, ונשאר בלי סיגמה. זה אחיד. מה קורה אם אני משתמש על הסכום הזה בתכונות המכפלה הפנימית? אז קודם כל, פרסט אוף אול, יש לי ליניאריות ברכיב הראשון, נכון? זה כולנו יודעים. אז אני יכול לרשום. יש לי פה את V1 עם כל הסבביר וכן הלאה וכן הלאה, עד שמגיעים גם ל... איבא, בא, איפה זה הלך? איפה אני? מה קורה? מה לחצתי? רגע, רגע. V1 עם כל החברים, עד שמגיעים ל-VK עם כל האחים. ועכשיו, מה קורה ברכיב השני? האם ברכיב השני יש ליניאריות? לא. אבל
כשמדובר בסכום, אנחנו יודעים שצמוד לא כזה מפריע לו. אם עדי בהרצאה אמרה תעשו ישר, מצוין. אם לא, בואו שנייה נראה פעם אחת גם בתרגול, מה אנחנו בפועל עושים, הולכים בלי, מרגישים עם. אני יכול להחליף את האדון סדר, נכון? בואו נעתיק קול ונדביק ונשנה וזה, אפקטים. ולרשום שיש לי פה הסכום ביחד עם V1 וכן הלאה וכן הלאה, עד שיש לי פה את הסכום ביחד עם VK. מכיוון שהחלפתי, החלפנו את הסדר, מה אני צריך לעשות לכל אחד מהם? זה עמוד מעל. איבד, בא. לא, לא, עכשיו זה לא ייתן לי אותו, נכון. הכל קשה, רגע. אני באמת גם רוצה את היותר בעברית האלה, אחי, שנייה, תחזירי לי אותם. אוקיי, ניסיון נוסף. יפה. שמתי צמוד. עכשיו, איפה הסכום, באיזה רכיב? בראשון. וכשזה בראשון, מה אני יכול לעשות? אני יכול לפרק אותו. תזכרו שסכום שצמוד זה סכום של סכום שצמוד, צמוד של הסכום, אבל אפשר כמובן לעשות את זה בשלב נוסף, אני אישית לא אומרת במאמרים, גם אני לא, ולכן אני יכול לרשום פה V1 ביחד עם V1, וכן הלאה וכן הלאה, עד שמגיעים ל-VK עם V1, ויש פה עוד פלוס גדול מבחוץ עם שלוש נקודות, ואותו כנל V1 עם VK, ו-V2 עם VK, וכיוצא באלו, עד שמגיעים ל-VK עם VK. עכשיו צמוד של סכום, סכום של צמודים, בואו נחליף את הכל. לפי תכונת ההרמיטיות. פעם נוספת, הצמוד ייעלם, אנחנו נקבל פה V1 עם V1 וכולי, עד שאני מגיע פה הפוך, אז זה V1 עם VK, כלומר בסכום הראשון יש לי את V1 עם כל החברים שלו, ואז בסכום השני שאני שם אחורי שלוש הנקודות שלי יש לי את V2 עם כל החברים שלו, ואז V3 עם כל החברים, ולבסוף הסכום הזה, אחרי שאני גם הופך שוב את הסדר, שזה לא עצמנו בתחלת, עכשיו אפקטים, אחרי שהופך שוב את הסדר, נהיה VK עם V1 ו-VK עם V2, ומפה לשם, את מה חיברנו? חיברנו את כל המכפלות האפשריות, שבכתיב פנסי וסיגמתי, אני יכול לרשום בסיגמה סיגמה, כמו שהיה רשום גם למעלה. בואו נשיג נדביק, איך אנחנו יכולים ויודעים? שורה התחתונה, הסכום שלנו הוא מכפלה של וקטור מעצמו, הוקטור שהוא סכום ה... זה מפורשות, של הוקטור. זה V1 עד VK. ולכן היא שלילי. כמו שרצים. מי שמעתיק, כשנתם כל השאלה, סיכוי על השאלה הבאה שלי בראש. כן, זה גדול שווה אפס. כל אחד מהם, לא יודע, אולי חלק מהם שליליים, נכון? אבל החיובים מקזזים אותם. תמיד עושה גדול שווה אפס בשורה התחתונה. כאילו אחד ספציפית פה, אין לי מושג מה הוא עושה, כן, אבל ביחד הם עושים את זה. מה זה? זה העבודה שלי. אבל ברצוש... שוב, השאלה המתבקשת. אלעד, אלעד, איך ידעת? אז תראו, אני רוצה להראות שמשהו גדול שווה אפס. מה עושה כתרגול היום? מכפלה פנימית, זה רשום גם בתזכורת, כן? מה התכונה שבמכפלה פנימית אומרת לי גדול שווה אפס? אי שליליות, מן הסתם. מה אומרת תכונת האי שליליות? אם נפרט יותר, כי יש שם אמרנו שני סעיפים וגם סעיף אחד לשני כיוונים. מכפלה של וקטורים עצמו גדול שווה 0. כלומר, במשקפי התרגול מספר 7 שמונים פה היום, אנחנו צריכים להסביר למה המכפלה, הסכום שלנו, סליחה, היא מכפלה של וקטורים עצמו. זה יחסי ברור מה שכבר אמרנו. עכשיו, הקווסטשן היא איזה וקטור?
אם אני רוצה לקבל את כל הסכומים האפשריים, זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, אז שוב, איזו תכונה של המכפלה הפנימית, יש פה שלוש, נעלה, נראה אותן ביעד, איזו תכונה של המכפלה הפנימית יש בסכום? הראשונה, נכון? כלומר, אנחנו צריכים איכשהו להשתמש בליניאריות, לקחת וקטורים עצמו ולקבל את כל הסכומים האפשריים. אם אני לוקח, אני רואה את זה בעיניים, שני וקטורים פה ואחד פה, אז יש לי שניים. אם אני רוצה לקבל את כל הסכומים האפשריים, בשני הרכיבים של המכפלה, מה אני צריך לשים? כל הוקטורים האפשריים, מה שיש לי בשאלה. אז אחרי שאני אומר לזה, את זה לעצמי בראש, אני די מגיע לפה. אין לי ברירה. אתה תמיד אני אומר את זה, כשאנחנו בפועל חושבים על זה לאט לאט, על מה בפועל אני יכול לעשות בהינתן השאלה ונתוניה, אנחנו מגיעים למסקנה שבדרך כלל אין הרבה מה לעשות מעבר למה שכבר רשמנו, ואז זה נהיה פחות קשה. אבל לא תספור לאף אחד, כן? אני צריך להיות מבחוץ שחשבו זה קשה רצח, נכון? שזה שאלות נוספות מהכיתה, חברים. שום מהזום? שם מסיבה בבית? כן. נכון, נכון, צודק. הוא אומר פה משהו על אינקסים, הערה טובה. פה רשמתי K, פה רשמתי N. אז צריך להחליט, או שזה N או שזה K. בוא נחליט שזה K, כמו שבחרנו מלכתחילה, כי זה יהיה גם פחות לתקן תוך כדי התרגיל. באמת, זה אמור להיות אותו אינדקס לפי מאוד. איפה זה עוד מופיע? שם בסוף, נכון? כן. מצוין. PDF בלי טעויות, זה PDF. זה PDF טוב. אוקיי, אני יש פה תרגיל נוסף, אני רוצה להתקדם מעלה, אז אני לא נעשה אותו כתרגיל, אבל המסקנה שלו אני כן רוצה לומר לכם. האם מותר להשתמש בזה? בסעיף הראשון אני חושב שכן, אולי זה גם נאמר בהרצאה. בסעיף השני אני גם רוצה להגיד שכן, אבל אני קצת פחות בטוח בעצמי. אז הערה. תכונות של מכפלה פנימית. כן, אסור להוכיח בבית. תראה את המרצים האלה. בדוק, אחי, זה מה שאני אעשה גם. חוזר בתשע בערב אחרי שבאתי פה בשמונה. אני גם אפתור עוד תרגילים. זה אהבלי. יהי, אם וקטור V מקיים שהמכפלה שלו עם U זה 0 לכל U, אז בהכרח V זה 0. וקטור שמכפלה שלי עם כולם יוצא 0, אז הוא חייב להיות 0. בפשטות, תקחו את V להיות U 0. תקחו את U להיות V, סליחה, תקבלו את זה. אפשר גם להגיד קצת יותר, אם הוקטור כפול איזה שהם עברי בסיס, תמיד יוצא 0, גם כל וקטור הוא יוצא 0. אז מכאן, לא, זה, אתה יודע שזה נכון לכל U. תיקח את U להיות V, יש לך פה V כפול V. אז מה רוצה לומר, אפשר להגיד ושוכל להגיד? אפשר להסיק שאם, לא יודע, יש לנו U1 עד UK בסיס, ואתם יודעים שהמכפלה של V עם כל איבר מהבסיס היא 0, לא UK אלא UI, אז V גם חייב להיות 0. אם זה נכון לכל וקטור מהבסיס, סליחה, עצמי שווה ברח לי השווה, זה נכון לכל וקטור בכלל, כל וקטור הוא צירוף ליניארי של איברי הבסיס. ואז אם זה נכון לכל וקטור, כבר מה שרשמנו במשפט הראשון אומר שהוקטור V חייב להיות 0. ובהמשך לזה, אני שומע את זה בסעיף נפרד, כמו שגם ארי רשם פה, אם יש לנו איזשהו בסיס, ושני וקטורים, V ו-W, מקיימים שהמכפלה של V עם איבר מהבסיס שווה למכפלה של W עם אותו איבר מהבסיס, לכל איבר מהבסיס, אז זה אותו וקטור. אם אני יודע שיש איזשהו בסיס מסוים שהמכפלה של כל אחד מהם עם איבריו יוצא אותה מכפלה, כמובן אם U1 לא אותה מכפלה עם U2, אבל אותה מכפלה לשניהם U1, אותה מכפלה לשניהם U2 ועל זו הדרך, אז אני גם יכול להסיק שהווקטורים הם אותם הווקטורים. לא צריך להגיע לשם מפורשות. הם רושמים
כל וקטור רוצה, מעבירים אגף, זה v פחות w כפול ui שווה 0, וזה נובע ממה שרשמתי פה. זה התכונה של המכפלה הפנימית וקצת העברת אגפים, לא משהו רציני, אבל אני לא רוצה להשקיע בזה, רק שתדעו את הידע הזה. אני רוצה להתקדם אל הנושאים הבאים, יש פה שלושה נושאים בגדול שאני רוצה לדבר. מה זה? לא, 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 שני וקטורים כלשהם, בלי קשר לבסיס. מה זה? לא, לא, אני אומר, בבית, כל וקטור הוא צירוף ליניארי של איברי הבסיס, ואז אני יודע שהמכפלה גם היא כל וקטור היא. עדיין, זה לא בעייתי. מסתדר יופי. בסדר, תחשבו על זה. כן, אחד לגבי השני זה יושב. קצת תשקיעו בזה יותר מדי. טוב, אני רוצה עכשיו... אני רוצה עכשיו להתקדם להגדרה הבאה, ואז תרגיל עליה נעשה כבר. מה שנקרא מטריצת גרם. יא, באלף, בלי אלף, איך שאתם אוהבים. אז מהי מטריצת גרם? יהי וי מרחב וקטורי ותהי, לא משנה אפילו מה מכפלה פנימית, בסדר? אבל לא משנה מה הממד שלו אפילו כרגע. S, איזושהי קבוצה של וקטורים. מה מטריצת גרם? או עם א', יאללה עם א', נו. של S מסומנת G, יעני גרם, של S, ומוגדרת באופן הבא, האיבר ה-IJ של מטריצת גרם, זה שוב פעם, האיבר ה-IJ של מטריצת גרם, זה המכפלה של הוקטור V. I עם הוקטור VJ. זה סתם של הדוגמה. עבור קבוצה עם שני וקטורים. אז המטריצת גרם נראית ככה. יש לנו ארבע מכפלות אפשריות. מדובר על מטריצה מגודל 2 על 2. שהאיברים שלה זה המכפלה של V1 עם V1, V1 עם V2. ועל זו הדרך. זו מטריצת גרם. כבר רשמתי שזה עד הסוף. יפה. אוקיי. עכשיו מה התרגיל שרוצים לתרגל על המטריצה הזאת? תרגיל אחד ונתקדם לנושא הבא. רוצים להראות שהמטריצה היא לא הפיכה, אם ורק אם הוקטורים הם תלויים ליניארית, או להפך, היא הפיכה, אם ורק אם הם בטל, כל אחד שינסח את הדברים איך שנראה לו. אז תרגיל. הוכיחו שהמטריצה GS הפיכה, אם ורק אם S בלתי תלויה ליניארית. פה זה הוכיחו, אני לא משחק משחקים. איזה כיוון אתם מעדיפים? פה רק אחד, בסדר, בסדר. נבחר, בסדר? אז בכיוון אחד נניח שהמטריצה G איננה הפיכה ונוכיח שהקבוצה תלויה ליניארית, בסדר? אפשר גם בפוק כמובן. מה זאת אומרת שהמטריצה היא לא הפיכה? אנחנו רוצים לדבר על הוקטורים עצמם. הוקטורים עצמם אמנם לא נמצאים בעמודות או בשורות של המטריצה, אבל הם סוג של נמצאים שם, אז זה הכיוון שאליו אני הולך. מכיוון שהמטריצה GS איננה הפיכה,
עמודותיה תלויות ליניארית, כלומר קיימים סקלרים A1 עד AK שלפחות אחד מהם שונה מאפס, כך שהצירוף הליניארי של העמודות יוצא אפס. A1, C1 של G וכן הלאה, מי שרשום את זה עם סיגמה יכול, אין בזה בעיה כלל. A1, CK, AK, CK, סליחה, של G זה שווה אפס, אבל אני יודע מה זה העמודות, נכון? העמודות, בוא נשאר את זה אולי כווקטור עמודה, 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 כמו שאתה במקום הזה אני יורד. יש לנו A1 כפול... נעשה 4 שורות, עמודה אחת. בעמודה הראשונה זה מכפלה של V1 עם עצמו, ואז V2 עם עצמו, 3 נקודות. אני צריך V dots, נכון? כן? רואים או לא רואים, אני לא יודע. אחרון חביב זה VN עם עצמו, עם V1 סליחה. לא VN, VK אצלנו יש. שוב שלא נתבלבל בין האותיות, פעם אחת כבר עשיתי את זה. וכולי, עד שאני מגיע למשהו דומה אבל עם K, נכון? V1 עם VK, V2 עם VK, עד שמגיעים ל-VK עם VK. תראו שפרקתי נכון. שנקרא AK, כן. עכשיו אנחנו רוצים להגיע אל הוקטורים עצמם, כן? אל ה-V1, אל ה-V1, VK, וזה שלנו, והשאלה איך יכולים לעשות את זה מפה. מן הסתם אנחנו צריכים להשתמש בתכונות של המכפלה הסקלרית הפנימית, סליחה. אז אם מדובר על סקלרי, אני כמובן יכול להכניס אותם פנימה. נסדר ונשתמש בתכונות המכפלה הפנימית. אז ברשותכם, כמובן כן, אני עושה מה שעושה. אני מכניס את זה פנימה, וכל אחד מהם אני יכול לרשום לידו, כאילו, רגע, נכתב זה אחרת. נו, נצבל אחד. A1 ו-A1 וכולי, מגיעים ל-A1 פה, וכנ"ל אותו דבר עם ה-AK שלי. נעתיק אותו, נדביק אותו, נשנה אותו. וכו' וכו' וכו'. עד שנגיע לפה. עכשיו מדובר על חיבור בין וקטורים, אז כמובן אני יכול לרשום את זה תור וקטור אחד גדול, ולהכניס לתוכו, רגע נעשה את זה כמו שצריך, אז אולי נעתיק נדביק ונוסיף. אני יכול להכניס לתוכו את הפלוסים האלה. לא, עשי קוטרול C. וכל רכיב, ולהוסיף לו את הרכיב הראשון מהעמודה השנייה, והרכיב הראשון מהעמודה השישית וכולי, עד הרכיב הראשון מהעמודה ה-K, וכנ"ל הרכיב השני, וכנ"ל עד שמגיעים לרכיב האחרון. שוב, אנחנו רוצים להסיק על הוקטורים עצמם שהם תלויים ליניארית, אני צריך משהו מהצורה A1 כפול V1, A2 כפול V2, ואיכשהו להסיק שזה 0. בסדר? אני יודע שכל אחד מאלה במידת הצורך הוא 0. כן? זה אני יודע. השאלה היא, איך אני יכול, רגע, פה יש לי פעמים V1, לא שיניתי נכון, אם זה V2, עד ל-VK. השאלה היא איך אני גורם לזה להיות אותו הצירוף הליניארי. מה שרשום פה. שאלות על מה ששמענו לכאן, חברים?
זה? לא, זה רק חיברתי את הוקטורים. נתתי ברכיב אחד כאילו. תחשוב, מה אנחנו רוצים? בוא שניה נעצור, נרים אותם בראש, מה נראה? לאן אני רוצה להגיע? סידרתי טוב, לאן אני רוצה להגיע? אנחנו רוצים להגיע למצב שבו צירוף ליניארי של v1 עד vk מתאפס, למרות שלא כל הסקלרים הם 0, ושוב, הסקלרים כבר יודע מי הם זה אלף אחד אלף k, אנחנו רוצים להשתמש בסתם מתכונות המכפלה הפנימית, ואני יודע שכל אחד מהמכפלות האלה בנפרד זה 0, השאלה היא איך זה מאפשר לי להסיק את מה שאני רוצה. אז כל החתולים בסדר? אז מה חתולים היו אומרים? אז אנחנו רוצים לשמור את תחום של המכפלה הפנימית כדי להגיע למצב הזה. והבעיה היא שהווקטורים נמצאים ברכיב השני בכל שורה, נכון? אולי מלכתחילה עדיף לקחת שורות ולא עמודות, כפרת עוונות. הם נמצאים ברכיב השני בכל שורה. אם אני רוצה להכניס את הסקלר הזה לרכיב השני, ואז בעצם נצליח לחבר אותם, מה אני צריך לעשות לו? אני צריך לעשות לו צמוד, נכון? מכיוון שהם לא נמצאים באמת ברכיב הראשון. אם אנחנו רוצים, כן, בכל שורה עכשיו, בכל שורה, הוקטורים v1 עד vk נמצאים דווקא ברכיב השני. לכן, אם אנחנו רוצים להכניס את הסקלרים עליהם, כלומר שיהיה לי alpha 1 כפול v1 הזה וכן הלאה וכן הלאה, עד alpha k כפול הוקטור vk הזה, הסקלר צריך להיכנס, כמו שהוא יוצא באותה המידה, עם צמוד. אליהם. בלי מה, אני לא אעשה את זה ביבת אחת, נעשה את זה בעריכות, אני רק מעתיק מדביק, אז זה בסדר. לא גוזל הרבה זמן, מתוך איזושהי אמונה שזה יחסוך שאלות אחר כך. אני מחליף פה את הסדר של הוקטורים, אם אתם רוצים, או מכניס קודם את הסקלרים פנימה, לא, אני לא רוצה להכניס את הפנימה, אני קודם מחליף את הסדר של הוקטורים, אז זה אותו אחד, אבל כשיהיה כבר מסודר, אני שם עליו צמוד, וגם פה אני מחליף סדר של הוקטורים, אז אני שם עליו צמוד. בסדר? באותה המידה אני עושה בכל השורות, ואני כבר אשנה את האינדקסים בהתאם. פה יש לי 2, החלפתי את הסדר, וכאן יש לי 2, וכאן יש לי k, החלפתי את הסדר, וכאן יש לי k. חוץ מזה, בשביל האפקטים, אני שם על כל אחד מהם פעמיים צמוד, בסדר? רק שתראו איך הוא נכנס פנימה, לעשות צמוד פעמיים למספר זה לא משנה אותו. איך עושים פעמיים צמוד בבת אחת פעם ידעתי? או שלא ידעתי? אין כזה? וירד. טוב, עושה עליו פעמיים צמוד. מי אני שלא עושה עליו? קו אחד. עושה עליו עוד קו אחד. בסדר? יש שני קווים, לא יודע אם רואים את זה כל כך טוב. מה זה? מה קו קוהרנטי? שאלה אם רואים או לא, לא. אוקיי, לא צריך שיהיה קוהרנטי, צריך שיראו את זה. תרגלנו. לא יודעים מה, בואו אותו נשאיר ככה, בסדר? כן, ואז אם אני אכניס אותם פנימה, אז אני אקבל אותם עם צמוד פעמיים, אם אתם רוצים. ואז מהליניאריות אני יכול להכניס אותם פנימה לאיזה רכיב? לרכיב הראשון. בסדר, שוב, אני עושה את זה בריכות. מי שמכניס ישר לרכיב השני ושם צמוד, לבריאות 1,000 פעם. פה אני חושב שאני חוסך שאלות. אני לא באמת יודע אם אני עושה את זה. בוא נעתיק את החבר הזה, נעתיק אותו שאר המקומות גם. אז נשים אותו פה. זה יהיה AK, וכנ"ל בשורות אחרות, הרבה הרבה צמוד. טייט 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 מה שנקרא, וגם פה. רק שפה זה V2 בסוף. פה זה VK בסוף.
ועכשיו נכניס אותם לרכיב הראשון, כי זה ברכיב הראשון. כמה טוב ואיזה כיף. שוב, מי שישר מדלג על כל זה, מדלג על כל זה, מכניס שישר ברכיב השני, קדוש יאמר לו מה שנקרא, זה מצוין. וגם פה, בוא נחכה כל המזרובים האלה. חד משמעית. לא, כי הוא היה במקורי, אז אני מכניס אותו פעם אחת כמו שצריך. אז אני לא יכול לעשות רק צמוד אחד. צמוד אחד זה לשנות אותו, נכון? כן, אני מדביק בכל מקרה. אני משנה פה לשתיים ושתיים. כן, הרבה טרחה. כן. אני לא משנה איזה סדר אני עושה את זה, אבל אם אני רוצה לראות לך צמוד בידי ביטוי, אני צריך לעשות את זה ארוך. לא, חומק הוא צריך להסתים ולקבל צמוד. שוב, עכשיו יש לי להשתמש ברכיב הראשון, אני מחבר את כולם, ואז אני אצמיד. עכשיו, ליניארות ברכיב הראשון, ואז נחליף שוב והצמוד החיצוני ייעלם. עכשיו, מה זה? מה קורה פה היום? מה מתי שהוא נגיע? יש לי פה בפנים את הסכום הזה עם השלוש נקודות. יש לי פה AK VK. ובאותו האופן אני עושה באחרים. ויש לי פה, סליחה, פה זה V1 עדיין, פה זה V2, עד שמגיע פה ל-VK, ועכשיו שוב פעם צמוד, למרות שתכלס גם זה לא משנה אם זה צמוד, כי בכל מקרה אני משווה אותו ל-0, אבל אם כבר אמרתי, אז הוא לא צריך את זה, לא צריך להכניס את הצמוד, אנחנו שוב, אנחנו זוכרים שזה שווה ל-0, עם זה התחלנו, אז אם כן, כל מכפלה פנימית פה היא 0. הוקטור הזה, עם כל אחד מהווקטורים, V1 עד VK היא 0, ולכן הוא בעצמו 0, כמו שסברנו מקודם, רק אמרנו את זה, אבל אמרנו שישתמש בזה מן הסתם. עכשיו לא כל הסקלרים, זה אנחנו יודעים מלכתחילה, A1 עד AK הם אפסים, ולכן גם לא כל הסקלרים שיש עליהם צמוד הם אפסים. סך הכל באמת הקבוצה באמת תלויה ליניארית. הכיוון ההפוך מסוים להתקדם הוא תכלס אותו דבר. בסדר? אם אני אומר, טוב, הקבוצה שלו לא ליניארית, אני יכול להתחיל מזה, ואז לסדר הפוך את כל השוויונות. כי היה פה רק שוויון, כן, לא היה פה איזושהי טענה של אימא, זה הכל תכונה של המכפלה הפנימית, אז הכיוון ההפוך הוא תכלס אותו דבר. זה? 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 שוב, יש לי פה סכום שלהם, וברכיב השני זה אותו וקטור. אז אני יכול להכניס אותו למכפלה אחת, לפי התכונה של ליניאריות. ועכשיו מראש אני יודע שכולם שווים 0, עם זה התחלתי. כי הם היו פה עם צמוד מלכתחילה. אז אני אומר, כן, הסקלרים הם לא אפסים. אז גם כשאתם עליהם צמוד הם לא יהיו אפסים. כאילו, עושים צמוד למספר, לא הופך אותו לאפס. זה לא הסקלרים המקוריים, זה הצמוד שלהם, אבל עדיין, אני יודע שאחד מהמקוריים הוא לא אפס, אז גם אחד מהסקלרים האלה לפחות, כן, הוא לא אפס.
ושוב, אנחנו, שיהיה צמוד, כי הסתכלנו על עמודות. אולי, כמו שאמרתי, בדיעבד, מסתכלים על השורות, אולי זה היה מסתדר בלי הצמוד. כי מטריצה ההפיכה, אם ורק אם השורות שלהם בתא, לא רק העמודות. עוד שאלה, אנחנו מקצר הכי ראשון. ושוב, כל הטרחה באמצע, כלומר, כל המעברים האלה, לא רואה באמת צורך. אפשר לרשום את זה ישר. אפילו יותר מזה, להחליף עוד פעם, לעשות שלש בסוף כבר לא עשינו, כי אין באמת בצורך, להכניס את הסקלר לרכיב השני, פשוט עם צמוד. זה נראה לי סבבה. זה, יש פה עוד כמה דברים. אוקיי. עם זה התחלתי. כי מראש התחלתי עם זה שהמטריצה היא לא הפיכה, אז העמודות שלהם לא ליניארית. כלומר, סקלרים, לפחות אחד מהם שונה מאפס. טוב, הסתכלתי מאיפה אני רוצה להתקדם. שאלות נוספות מהכיתה, חברים. זה מישהו מהזום שאלות? אני יכול לחדד עוד פעם את מה שהגעת אליו בסוף, כאילו מה הייתה השאלה? כי כאילו התחלת עם משהו לא לינארי והגעת למטריצה לא הפיכה? אני יודע, לא, אני יודע שמטריצה לא הפיכה, ואני רוצה להראות שהקבוצה של הוקטורים V1 עד VK היא תלויה לינארית. הלא הפיכה זה אומר שהעמודות שלה תלויות לינארית, כלומר יש צירוף של סקלרים לא אפסים שכן מתאפס, תכונות של מכפלה פנימית בלה בלה בלה, מגיע למסקנה שהצירוף הזה כן מתאפס, וזה כבר הוקטורים עצמם של הקבוצה. ואם הוא מתאפס למרות שהסקלרים לא אפסים, זה אומר שהאיברים הם תלויים ליניארית. תודה. שאלות נוספות, חברים. כן. שוב, אם אני רוצה להכניס אותו מצד שמאל, אבל לא פעם, פה זה עם צמוד מעליו. נכון, אז הוא מקבל צמוד. ועכשיו הוא נמצא תחת הצמוד, אז יש לו שני צמודים, אחד על עצמו, ואחד על הצמוד שכבר היה מקודם. כן, צריך שניים. אני אמרתי, אפשר לשאול אחרי השני, אבל השאלה היא כמה ראינו לא ראינו. ואז אנשים אומרים, אבל איך מרחיב השני? אומרים בשולחן, והוא מחובר להם עם ברזלים. טוב, בואו נתקדם חברים. הזמן קצר, המלאכה מרובה, ארגזים מחכים. אני רוצה לעשות עוד תרגיל או שניים, נראה לי אחד מספיק לי, שתמו, על המושג של נורמה, ואז נדבר קצת על מרחב ניצב. אז נורמה. יהי V מרחב וקטורי, מעל שדה F, זה או R או C, בסדר? כמו שגם הערנו שבוע שעבר על מחלות פנימיות וכללים. פונקציה נקראת פונקציה שלוקחת איבר מהווקטור יעני ומחזירה לי מספר ב-R, דווקא ב-R, נקראת נורמה אם היא מקיימת את התכונות הבאות, בדרך כלל נהוג לסמן אותה עם שני קווים משני הצדדים, רגע נעשה את זה ככה, קודם כל, התכונה הראשונה אצלה זה אי שליליות, בסדר? הנורמה של וקטור זה 0, אם ורק אם הוקטור עצמו הוא 0. 2, מה שנקרא הומוגניות בערך, אם אתם מכניסים סקלר, אז הוא יוצא החוצה אבל בערך מוחלט. יצא לי גדול, אבל הכל גדול, מה זה? ואי שוויון המשולש, אש המשולש, כמובן הכל פה זה לכל, הנורמה של U ועוד V קטנה שווה מהנורמה של U ועוד הנורמה של V.
אוקיי. מה הקטע ומה הקשר בינו לבין מכפלה פנימית? בהינתן מכפלה פנימית על המרחב V, היא מגדירה נורמה באופן הבא: הנורמה של וקטור היא המכפלה הפנימית שלו עם עצמו. הנורמה הזו נקראת הנורמה המושרית, כמו שמשאיר מצב רוח טוב, בסדר, אינדוסט, מהמכפלה הפנימית. אתה רוצה שורש? יאללה. יש גם נורמות שלא מושרות מכפלות פנימיות, זה נראה לי חורג מהקורס שלנו, אז אפילו נעיר את זה בכתב. אנחנו נעשה סדר רגיל קצר על נורמה בפני עצמה, ואז נקשר את זה למכפלה פנימית עם המושג של אורתוגונליות. תרגיל נחמד, קשור דברים שגם ראינו בקורסים אחרים. אז תרגיל, מה עם מכפלה פנימית? אפילו לא צריך, נראה לי מספיק נורמה. אז תרגיל, הוכיחו, כן, יהי V מרחב וקטורי שמוגדרת עליו נורמה, מה שנקרא מרחב נורמי, בסדר? הוכיחו שלכל שני וקטורים U ו-V מתקיים השוויון הבא: הערך המוחלט של, נעשה שני הסוגריים גדולים אחרת זה יהיה מוזר, בסדר? אתם די שווים. הערך המוחלט של הנורמה של U פחות הנורמה של V קטן שווה מהנורמה של U פחות V. בסדר, באינפי קראתי לזה, באינפי הקודם מעקף רצח, אי שוויון המשולש ההפוך, או משהו כזה, בסדר? בסדר, ההפרש בין הנורמות, וגם אני שם על ערך מוחלש, או תגידו לי מה, זה אולי תמיד שלילי, קטן שווה מהנורמה של ההפרש. שוב, זה הוכיחו, זה לא צריך עכשיו הוכיחו ולסיים משחקים, בואו נראה שזה נכון. אז אנחנו רוצים להוכיח על הפרש, להוכיח על הפרש, ויש לנו סכום. זה מה שאנחנו יודעים. טריק שפל, פחות או יותר כל אחד שישפוט. אנחנו יודעים על סכום. לא רוצים להוכיח על הפרש. לא שנייה, נשים לב. U of V, מה אתם מעדיפים? אה? U. U, תחזיקו חזק. תשבו מי שעומד. U ועוד V פחות V. מסכימים? ואז אני רואה איך ההפרש והסכום משחקים יפה ביחד. פשוטכם, כמובן כן, אני ארשום את זה כאן. זה קטן שווה ממי? מה-U פחות V ועוד V. זה אני יודע לרשום. זה ישיבון המשולש שאני יודע שעובד. מכאן אני מקבל שהנורמה של U פחות הנורמה של V קטנה שווה מהנורמה של U פחות V. באופן דומה, אני יכול לקבל בכיוון ההפוך, לרשום שהנורמה של V זה הנורמה של V פחות U ועוד U, או משהו בסגנון. באופן דומה, אפשר לקבל שהנורמה... אה? את מה? את זה? העברתי את זה אגב. בסדר? אפשר לקבל שהנורמה של V פחות... איפה, איפה זה? פחות הנורמה של U גם קטנה שווה מהנורמה של U פחות V, ואז אם גם המספר וגם המינוס שלו קטנים מזה, אז הערך המוחלט, בכל מקרה זה אחד מהם, קטן ממנו. הערך המוחלט של U פחות V, שתי נורמות כוונתי, הוא או U פחות V או המינוס,
הכל קשה פה. ובכל מקרה, אכן יהיו פחות V גדול ממנו. מה זה בעברית כל הזמן? מה? זה הגיוני, זה כמו ערך מוחלט, אבל כאילו הוא מכליל אותו. אז זה שני ערך מוחלט. אני יכול לרשום U בתור U פחות V ועוד V, נכון? ואז לפרק את זה לפי שוויון המשולש. עכשיו אני לוקח את V, מעביר אותו אגף לפה. מה זאת אומרת? יש לי את האגף הזה, ואת האגף הזה. שאלות נוספות מהכיתה, חברים. יש למישהו מהזום שאלות עד שהזום? איך עושה נחש? עוד לא שמעתי היום. לא הקשבנו. טוב, בוא נתקדם. אני רוצה להתקדם הלאה, קבוצות, אורתוגונליות, נשמע את זה ככה. אוקיי, אז יהי, כבר נראה זה קשור לנורמה כמובן. מרחב מכפלה פנימית, ותהי S וקטורים V1 עד VK קבוצה S נקראת אורתוגונלית או אפשר גם לקרוא לה וקטורים אורתוגונליים כמו שגם בבט"ל אפשר להגיד שהקבוצה תלויה ליניארית שהווקטורים תלויים ליניארית איך שאתם רוצים אפשר לומר שהווקטורים אורתוגונליים ניצבים בעברית זה יותר חמוד חייב להודות אם המכפלה של כל שני וקטורים שונים היא אפס שונים. קבוצה S נקראת אורתונורמלית אם היא אורתוגונלית ובנוסף המכפלה של כל וקטור עם עצמו זה גם הנורמה שלו? הנורמה שלו בריבוע כמו שאמרת, היא אחד, בכתיב מתמטי, אפשר לעשות ככה אפקטים, קבוצה אורתוגונלית מה זה אומר, VI פסיק VJ למה זה שווה, תלוי, נכון? תלוי מה זה I ו-J, אם I ו-J שווים אז זה 1, אם I ו-J שונים אז זה 0, כלומר המטריצה שקראנו לה פעם קודמת, כאילו תגיד לי קצת דברים לקודמים, מטריצת גרם היא מטריצת יחידה. כך S אורתו נורמלית פירושו שהמטריצה GS שווה מקודם פשוט מטריצת יחידה I. לא יודע כמה זה חשוב, אם כבר רשמנו אז שיהיה. יש הרבה תכונות לקבוצה אורתוגונלית בכלל ואורתונורמלית בפרט, בסדר? בט"ל, חלקי שטר זורל, לא דחוף לי עכשיו, אני כן רוצה לעשות זה תרגיל אחד נחמד, מה שנקרא משפט פיתגורס, בסדר? בואו נוכיח אותו אבל באופן כללי, בסדר? אז תרגיל, הוכיחו שאם S, הקבוצה שלנו מפה, אורתו, אורתוגונלית, אז הנורמה של הסכום של הוקטורים שווה ל... בוא נעשה בריבוע, נו, שנייה. שווה לסכום של הנורמות. זאת אומרת המחלה של משפט פיתגורס.
אם... אני אעשה את זה בקצרה, בסדר, זה פחות דחוף לי פה, אבל אני אעשה את זה בקצרה בכל זאת, לוח לבן, אפקטים, למידה מקוונת. אם יש לי שני וקטורים, זה הוקטור U, וזה הוקטור V, והחבר'ה מונחים, אז קודם כל, איך מחברים וקטורים בגיאומטריה? מתחילים אחד מהסוף של השני, אז הוקטור הזה זה ממש האלכסון, זה ממש U ועוד V, או V ועוד U, whatever. פיתגורס אומר שהאורך של זה בריבוע ועוד האורך של זה בריבוע שווה לאורך של זה בריבוע. איבא, בא. ומה שאנחנו אומרים פה זה משהו יותר כללי. כלומר, כל סכום של וקטורים בכל מכפלה פנימית, לאו דווקא משהו שם חיש גיאומטרית, או לצייר ציורים, הנורמה של הסכום שווה לסכום של הנורמות, שוב, בריבוע, כי הקבוצה האורתוגונלית, שוב, אורתוגונלים זה ניצבים, מונחים אחד לשני. תרגיל לעצמו, למרות שהוא אולי מפחיד טיפה, לא יודע, הוא פחות מפחיד, סיגמה, מתור של סיגמה זה מפחיד, הוא יחסית פשוט. הרי... או בהמשך למה שכבר רשמנו בתרגיל קודם, למה שווה הנורמה הזאת? אני מניח שהנורמה הזאת, כמו שאמרתי גם מקודם, מושרת ממכפלה פנימית. אמרתי שבשוק, בטבע, יש נורמות שהן לאו דווקא כאלה, אבל לא חושב שבקורס שלנו צריך להתקדם אל מקומות כאלו יותר מדי. הנורמה בריבוע זה המכפלה של האדון וקטור עם עצמו. עכשיו, למה שווה המכפלה של האדון וקטור עם עצמו, היינו בתרגיל קודם? זה כל, כל המכפלות האפשריות, אני מחבר אותן, נכון? בוא נחפש פה זה היה. הכף רצח, משהו כזה, נכון? אני יכול לשאול מכל הסיגמות, אבל בוא נרשום את זה ככה, בסדר? מה שרושם עכשיו, זה על סמך תרגיל קודם. נורמה של המכפלה של הסכום עם עצמו שווה לכל המכפלות האפשריות. זוכרים תרגיל קודם? הכף רצח? אז אנחנו פה. עכשיו, מה זה אומר שהמכפלה, מה זה אומר שהקבוצה האורתוגונלית, מה זה נותן לי? בכל שאלה עבר צריך להשתמש בנתון, נכון? אז מה נותן לי פה הנתון? כל הוקטורים שהם אינדקסים שונים אחד מהשני, זה שווה 0, יפה מאוד. מי נשאר אז? מי נותר? מה נותר מאלה? מכיוון שהקבוצה אורתוגונלית, כל מכפלה של וקטורים שונים זה מזה, אחת דינה להמית, כן, שווה אפס, ואנו נותרים עם מי? המחשבות שלנו. ושוב, זה באמת ה... נורמה של כל אחד מהם בריבוע. זה מעניין. שאלות על כן? לא. אם היא אורתו נורמלית. אם באמת זה היה נורמלי, זה היה אחד, ואז סך הכל יוצא... איך? לא, אורתו נורמלי זה החזק יותר. כן, שגם המכפלה של אחד עם עצמו זה אחד. בסדר? בסדר, אתה... תמיד יש לי את זה בראש, כן, האורתוגונלי שוכב על הרצפה. כן, בסלעים שבורים כאלה מדמם, מעליו עומד ככה מישהו דמות אפלה, מה זה מי אתה? ואז הוא נכנס לאור, זה האוטו נורמלי. אני אתה, אבל חזק יותר. אה? עמודה, עמודה, עמודה. ואז כן. תמיד יש לי את זה בראש כבר שנים, או לפני שראיתי ג'וג'ו. אתה אורתוגונלי לעומת אוטו נורמלי. ככה זה שאתה גדל עם זה. אני רוצה לדבר על מושג אחד אחרון, לעשות עליו תרגיל. המושג של המרחב הניצב. תהי. מכירים משהו רע שהתחיל בתאי? אני לא מכיר. יש קבוצת וקטורים במרחב מכפלה פנימית V. המרחב הניצב של S
מסומן S עם ניצב למעלה, ניצב זה perpendicular, נכון? יפה? זווית שרה של הבית ספר, בסדר? זו קבוצת כל הוקטורים שניצבים לכל הוקטורים ב-S, כלומר, המרחב הניצב של S זה קבוצת כל הוקטורים V ב-V, כך שהמכפלה של V עם U זה 0 לכל וקטור ב-S. טיב מתמטי, אפקטיב. רשמתי בעברית, זה יותר חשוב. השם של המרחב הניצב מרמז שהוא מרחב. ניצב כי הוא וקטורים מאונחים. אני לא רוצה לעשות רגיל שנוכיח שהוא מרחב, אולי זה היה גם בהרצאה, פחות דחוף לי. מה, ויש פה שאלה טכנית, למצוא מרחב ניצב למשהו. מה אני רוצה לעשות? תרגיל מעניין, נוכיחו הפריחו, בזה נראה לי נסיים לפי איך שהשעון נראה. תרגיל יהי וי, מרחב מכפלה פנימית, ויהיו U ו-W תתי מרחבים. האמת שזה יכול להיות גם סתם קבוצות, נכון? אבל תתי מרחבים, בסדר? לא תגידו איזה קטן, זה גדול. לכן גם הקטן שווה, אבל גם שמתי בעברית שתתי מרחבים. הוכיחו או הפריחו, אפשר לעשות מגוון כאלה, בואו נעשה פה אחד, נראה אם הזמן יש ראשי עוד אחד, או משהו קצת אחר גם. המרחב הניצב של U ועוד W שווה ל... מה אני רוצה להגיד פה? מה, מה? U ניצב ונו ועוד W ניצב? לא, זה נשמע די איחרת להתחלה, אבל בסדר, בוא נעשה. בוא נעשה שני סעיפים, יהיה לנו. ונעשה גם את הטענה הנכונה. עם חיתוך, כן. אינטואיטיבית, ככל שהמרחב גדול יותר, הניצב שלו קטן. בלי להיכנס לך למשפטים פורמליים ופנסי שמנסי. כדי להיות בניצב, אני צריך להיות מאונח לכולם. אם בקבוצה יש יותר וקטורים, התנאי יותר קשה להשגה. כן? צריך לנצח את כולם במכות האלה. מן הסתם, זו קבוצה של יותר איכותית, יותר קטנה. אז אם אני עושה פלוס, כנראה שזה מאוד קטן יותר כשאני עושה ניצב, כנראה שזה ילך לחיתוך, אבל זה אינטואיציה. אתם יודעים מה עושים עם אינטואיציה? הופכים המבורגרים. רוצים לשאול פתרון מסודר? מה, רוצים סקר? פקטים. למידה מקוונת. מה נכון, מה לא? בוא נראה, זה נראה לי מתאים, נכון? זה נכון כזה. זה ארבע טענות. לא, זה לא מתאים, עזבו, שנייה, שעזבו, תפסיקו. נושא אחד חדש. הוא חושב, מסכן. הערתי אותו. מה נכון? אמרו עם קיצה. שניהם נכונים. שניהם חרטה. רק א', לא, אני לא יודע, ואני משקר. רק א', יש אחד נכון וזה לא א'. ובואו נשגר את זה. ששמו הכל, לא יודע, מחפלים. מה עשינו זה? נכון, זה חדש. יאללה, אנשי הזום, מה אתם אומרים? סמנו מהר. שערו עם זה את כיסוח הזה באינפי, תענו שוב. זה מגוון, זה מרענן. מה, אין מצב שניהם נכונים? אף אחד לא זה? יש לנו רק 73% פרטיסיפייט, הדחי. יש טעות דגימה גדולה, אולי כולם יצביעו לאלף. טוב, יאללה, הזמן קצר, חברים. אז אני אלך לתוצאות שלכם. אז לכן רובכם הגדול הקשיב למה שאמרתי. והתשובה זה בית. אז קודם כל, זה לא נכון. אתם סתם תקחו שני מרחבים ותראו שלא מסתדר, בסדר? בוא ניקח משהו כזה, אני יודע, מה שאמרת נשמע לי טוב. לא הקשבתי, אחי. זה נשמע לי טוב, היית בטוח בצלך. קחו את 1-0 ואת 0-1.
הספן שלהם יעני. אני לא נכנס לעומק ללמה זה ככה, ותדאגו שזה אכן ככה, תרשמו את המשוואות, תראו שזה יוצא. הניצבים אחד של השני, בסדר? הניצב של U זה W ולהפך. קבל מצד אחד, ה-U ניצב ועוד W ניצב, זה הספן הזה ועוד הספן הזה. שוב, למה ניצבים? תרשמו את המשוואות, תרשמו כל הוקטורים XY כפול 0, 1 יוצא 0, ותראו שהפתרון זה דווקא 1, 0, וכנ"ל הפוך. זה כל R2, נכון? R לא מספק, רגע, זה לא הסימן הנכון. מצד שני, אם אני קודם כל עושה ניצב, זה הניצב ל-R2, ותרגיל שלא תרגיל, אבל הערנו את זה מקודם, השתמשנו בזה גם. מי הוקטור, מי הוא זה ואי זה הוא, שמאונח לכל הוקטורים, לא יוצא מן הכלל, זה באמת 0. וואלה, R2 ו-0 זה לא אותו אחד. אפשר תמיד לשאול שאלת המשך. האם צד שמאל תמיד מוכל בצד ימין? לבית, מה שנקרא. הלוא הוא לבית, בשביל לא התכנסנו מלכתחילה. זה נסיים כמו שאמרתי. הטענה היא נכונה, כמו שכבר הזכרנו. כתמיד בשוויון בין מרחבים וקטוריים, אני זולג לאיזה למה, הלמה החשובה, עוד ככה די קוראת לה, נכון? שמספיק להראות תחלה אחת ושוויון בין ממדים, פה לפחות לא הזכרנו יותר מדי ממדים של מרחב ניצב, אפשר לדבר על זה, אולי גם פעם באה זה מה שנעשה, אבל לא הזכרנו יותר מדי, אז בואו נכריח החלה אחת ונראה כמה הזמן מתיר לדבר על הכיוון השני. איזו החלה אתם רוצים? יהי איפה? צד ימין או שמאל פה? שמאל, אוקיי. אז לשם כך, יהי איזשהו וקטור V במרחב ניצב, ונראה ש-V נמצא גם בחיתוך בין המרחבים הניצבים. זה כיוון אחד של החלה. לא מבטיח פה אם ורק אם, אז נשום את זה ככה, לבריאות לכם טובים. הוקטור V ולכן V מאונח לכל וקטור T, חבר אמיתי בין U ל-W. מה זה? זה לא? עכשיו לפי ההגדרה היבשה, או לפי משהו קצת אחר, אם אתם רוצים לקחת גם סבבה. U, מה שאני רוצה להגיד בעברית, ואז בעל פה, ואז לשאול מסודר, U מוכל ב-U ועוד W, נכון? וגם W, אותו דבר. אם וקטור מאונח לכל הוקטורים בקבוצה הגדולה U ועוד W, קל וחומר שהוא מונח לכל וקטור בקטנה יותר, שזה U. אבל בואו נשאול את זה לפי הזה. בפרט, כל וקטור ב-U הוא וקטור ב-U ועוד W, כי הוא מוכל, או כי אפשר לרשום, אחת הרעת האיברים כאילו, ש-U זה U ועוד 0, ולכן V גם שייך ל-U ניצב, פסיק נקודה, באופן דומה, V גם שייך ל-W ניצב, ולכן שייך לחיתוך שלהם. בואו, זמן תם, נעשה ממש בזריזות. מצד שני, אם באמת V שייך לחיתוך, אז V מאונח, או ניצב אם אתם רוצים, לכל וקטור ב-U ולכל וקטור ב-W. אני חושב יותר מילולית, כי אני רוצה לסיים יחסית בזמן. בפרט, או לכן, עבור וקטור T ב-U ועוד W, נתן לי פה פעמיים שייך ואני לא רוצה פעמיים שייך, מכיוון שאפשר לרשום
איזשהו U ב-U ואיזשהו WW, כך ש-T זה הסכום שלהם, נקבל שהמכפלה של T עם U ועוד W זה המכפלה של T עם U ועוד המכפלה שלו עם W, ושניהם אני יודע שאלה אפסים, כי יודע שמונח לו, אז גם זה אפס, וכך באמת, אם זה מונח לכל וקטור מ-U ועוד W, זה גם שייך למרחב הניצב של הסכום. לסיכום. אוקיי, אפשר לשמור את זה, שפשוט עכשיו מתפוצץ. יש למישהו מאנשי הזום שאלות על הדברים שעשינו היום? אלעד, מה רשמת שם? כאילו, אתה עכשיו מסתיר את זה, אבל רשמת שם שכל וקטור ששייך ל-U קטנה, אז הבנתי את זה. באלף, כאילו בהתחלה. רגע, שנייה, שנייה, אח שלי יקר, שנייה. מה אתה אומר? רשמת מצד שמאל כל וקטור ב-U קטנה הוא וקטור ב-U ועוד W? התכוונתי U גדול, כן, סליחה. נכון, מתאים. שאלות נוספות, הערות נוספות, אנשי הזום? אדם אורגן השני גם נכון? מה נכון? אדם אורגן השני. אם אני שם פה חיתוך ופה סכום, כן. אני לא אומר שלא. בסדר? אני גם לא אומר שכן. תבדוק. סבבה, תודה. בריאות, מה שנקרא. עזרתי לך מאוד. עוד שאלות מישהו בזום? שלום מהכיתה? זה לא אמור להיות בי, ואז אתה מפרק בי ל-U פלוס W. כן, כן, סליחה, סליחה, כן. זה לא מכונן לא? הרי אם זה 0 תחליף סד, גם יהיה 0. נכון, נכון, בסדר. רגע, שנייה, אני... אנשי הזום, יש לי עוד איזה קוושן למישהו? כמו עצמם, תהיו לי בריאים. כל רגע שבוע אני אפגש גם בשבוע הבא בלונדון.